עוד מרפסת ירוקה בישראל, גינה בזיגזג. מפנה מזרחי, חם מאוד, שמש, יום השתילה. כמובן הכל עם מערכת השקיה, מינימום התעסקות. נחכה פה שבועיים עד ארבעה שבועות, איך שהכל יגדל בטיל. יפה מאוד. יגלשו לנו פה הדניות. ויכניסו לנו אחלה מראה לתוך הבית. קצת פרחים, ריח, יופי, ירוק מול העיניים, חוויה אמיתית.